חברים יקרים, כאן מנדי ג'רופי. גם לי היה הזכות להשתתף בפרויקט המוזיקלי הנהדר, הטובים שבטובים, עם כל הזמרים המיוחדים, בהזמנתו של גדעון לוין. באמת כבוד גדול היה להשתתף בפרויקט הזה. היום, שהשירים לא נס לחם, אבל אתם רוצים לשמוע אותם אצלכם, זה ניתן להורדה באמזון ובאפל מיוזיק. קליק אחד וזה אצלכם. תהנו. רואים את זה לא ישחסנים, חסנים וחופים.